טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ערב טוב לנירה שניידרמן. שלום. פרסומאית, מה שלומך? אל תראו אותה, היא מחכת ככה, היא הכינה פה התקפה רבתית. אבא שלי אמר, אם את לא חוזרת לריקלין, אני מוציא אותך מהצבא, באתי. הוא צודק, הוא צודק. ערב טוב לדורון כהן, התותח, עורך מעריב. כמה אתם מופתעים מאחד עד מאה? בית המשפט העליון מאשר את יפצי מריאנה, יכולה לרוץ לכנסת, כרגיל, הכל בסדר. נירה? אין פה אייטם. מה השאלה? מישהו חלם שבגציה ש... דורון, עדיין מאמין במשטר... בוא נאמר שאם זה היה תופס טוטו, הייתי מסמן אחד בליין. אחד בליין. כן, אבל אני אפתיע אותך, אני חושב שלא צריך לפסול אותה. אני חושב ש... כן, זה נכון, הנה האנשים הדמוקרטיים... היחידה שהייתה צריכה לפסול אותה, סליחה אם יורשה לי, זה יושבת ראש מפלגת העבודה שהייתה צריכה לעשות את זה בפנים ולעשות את זה. זה עניין שלה, תראי, זה עניין שלה. היא תשלם על זה מחיר אלקטורלי. אתה חושב? היא כבר משלמת. ומי שירוויח מכל העניין הזה זה גנץ. בני גנץ, בוודאי. אפשר, אני מכיר אישית הרבה אנשים שהתלבטו בין העבודה לבין גנץ, ובגלל הדבר הזה... וזה יהיה דיל ברייקר, אנשים יעברו? כן, בהחלט. עכשיו, אני חושב שמגיעה מילה טובה למרב, על זה שהיא גילתה אקולוגיאליות כלפיה, היא החלה לעשות מעשה אגואיסטי וזה, היא לא עשתה. עכשיו, אני אומר לך עוד פעם, אם יש לי זמן, לא רואה בבעיה כזאת קשה, הדמוקרטיה הישראלית יכולה לספוג אותה. דיברנו עליה מספיק, היא פחות מעניינת אותי, אני רוצה לעבור לאירועי החג. תראו, יש ספר של צ'רלס דיקנס שנקרא בין שתי ערים. עכשיו, אני עברתי לגור בתל אביב, נירה שניידרמן. מה שהיה פה בימים האחרונים בתל אביב... עיר החטאים, אתה בחרת, אני לא גרה בתל אביב. לא, הנה כבר טיל ראשון. רגע, לא, אני מדבר על הרחובות. אני מדבר על המסיבות. אני מדבר על זה שלא ראיתי פה שוטר אחד. כלום. פה, ברחבת התרבות, ביום שישי... תזכיר לי מי, שרה... אוחנה, רגע, שאלה טובה. לא, רק שאלתי. בסדר, רק עניתי. הכל טוב, רגע, הכל בסדר. שום שוטר, כלום. פה הייתה פה שיירה של 1,000 רוכבי אופניים, מאות רבות, כל הכיכר צפופה, דיזינגוף, קינג ג'ורג', הכל. אוקיי. פתאום אני שומע, חברים, סוגרים את ירושלים לתחבורה ציבורית. איך חיילים יגיעו בבוקר, יום ראשון? לא יודע. לא, זה לא פתאום. זה אחרי שסגרו אותנו בעוצר לילי שלא היה לו שום משמעות, החליטו שממשיכים לירושלים לעוד יום אחד. למה יש פה שתי מערכות כללים? לא, זה למה אין למה פה אכיפה. זה לא למה יש פה... למה תל אביב פתוחה וירושלים, שצריך להגיד, מקדם כי... ההדבקה אצל החרדים הוא הכי נמוך היום, היא סגורה, מסוגרת, שוטרים בלגן. תסבירו לי. ריקלין, זאת לא השאלה. עיר עם חומה שיש בה עוד יום של פורים. זה שושן פורים, עיר פרוזה, כמו שושן. תראה, אני אגיד לך משהו שאני אמרתי את זה כאן, ואתם כעסתם עליי. את יכולה לתת יותר מזה. אני אמרתי... זאת לא השאלה, אבל בבקשה. אמרתי לכם מראש, שלא היה שום סגר בתל אביב, והחיים התנהלו כסדרם לאורך כל הדרך. לא, לא, אני הייתי בסגר לילי, אני מאוד מצטערת. לא, לא, לא. אתה לא? אני הייתי בסגר לילי. איפה את גרה? לא מדבר איתך בסגר לילי, לא. רמת השרון? זה לא תל אביב. למה אני נהנשת? אני רוצה להבין מדוע אלה ששומרים על החוק, גם אם הוא לא מוצא חן בעיניי. מי שומר על החוק? אני שומרת על החוק. אני לא יצאתי מהבית משמונה וחצי בערב. עד חמש בבוקר, איפה? האכיפה. למה לא דיברת על תל אביב? איפה האכיפה? את צודקת, איפה תל אביב? יבוא ראש הממשלה והשר לביטחון פנים ויסבירו לי איך היו פה מסיבות שערוריות. באמת, זה... אי אפשר לסבול את זה. למה התקשורת מדברת רק על החרדים? ואתה יודע מה הכי גרוע? אבל למה רק חרדים באופן? זה לא נכון. זה לא נכון. אתה ראית כמוני... אתה עורך מעריב, מי צודק? תשמע, יש כאן, שוב, כשהתחיל כל הלאום כלפי החרדים, אני מסתובב הרבה בתל אביב, אני אמרתי בכל, כל מקום שנתנו לי לומר, שגם פה, גם בתל אביב, לא היה למעשה סגר, אנשים היו בים, אנשים הסתובבו, החנויות פחות או יותר היו פתוחות, נכון שלא הייתה מערכת חינוך ולא היה סגר. היה קניונים. בבוקר לא, לא היה בכלל, סגר. אני מדבר לאורך כל הדרך. Okay. חוץ מהסגר הראשון שיקפו אותו. דור, למה עשו בירושלים סגר ובתל אביב לא? אני לא יודע. שוב, אני לא יודע. פה היו מסיבות, היו מצדים, היה הכל יותר מירושלים, הרבה יותר, אני ראיתי. למה בתל אביב? תשמע, אתה שואל אותי מה הרציונל של התקשורת, אני אענה לך. תענה לי. התקשורת יש לה מטרה. לא, התקשורת יש לה מטרה, יש לה אג'נדה, היא רוצה שתהיה תוצאה מסוימת בבחירות. היא הבינה שהבטן הרכה שלהם היא זכרתי. הדרך הכי קלה לעשות את זה, זה... תראה, יש את האנשים שבכל מקרה יצביעו לנתניהו, ויש את האנשים שבכל מקרה לא יצביעו לנתניהו. הקרב הוא על, אני אגיד פה, זה משהו מיושן, הכל הצף. עכשיו, מה הדרך הכי קלה לשכנע את הכל הצף
ללכת נגד נתניהו, זה לומר, נתניהו בסדר, אוקיי, אתם אומרים שנתניהו בסדר, אנחנו מסכימים איתכם, הוא ראש ממשלה בסדר, אבל תראו עם מי הוא הולך. הוא הולך עם החרדים ועם האנשים האלה. בן גביר. ואז, ואיך רגע, כל זה רגע, עוזר לו בלי האכיפה של, רגע, של מה שהיה פה. וכל זה עושה, יוצר עליהום נגד החרדים, תראו עם מי, עם מי ביבי יעשה ממשלה. אנחנו, כמו שאומר יאיר לפיד, אנחנו נעשה ממשלה עם האנשים הנורמליים. ממשלה שפויה. הוא יעשה ממשלה איתם, ותמשמי, זה עובד. יש פה שני דברים. וזה עובד. זה שלפיד וליברמן, רגע, זה לא תרגיל, עושים לו את זה. לפיד וליברמן מקבלים קמפיין בלי להוציא שקל. סבבה? בלי כבר חודש וחצי, ברור, חודשיים. ברור, כי התקשורת עושה להם את הקמפיין. אבל זה לא התקשורת עושה להם את הקמפיין. החרדים זה... הפכו להיות פה אדמו. אבל תן יום... לי לסיים משפט. אם ביבי לא היה פוחד מהשותפים הטבעיים שלו, והיה אוכף גם אותם, אבל גם אותנו, ואת אלה שהיו פה ביום שישי, וביום חמישי, וביום שבת. את יודעת מה היה קורה? היה... רגע, רגע. תן לי להשלים משפט. אם הוא היה אוכף, הוא לא היה משרת את הקמפיין של ליברמן ושל לפיד. מי שכך, הוא מחליט בצער לו שהוא פוחד מהשותפים הטבעיים שלו, והוא לא אוכף את זה, הוא לא אוכף אותנו, והוא לא אוכף אותם, ואז אתם יושבים פה ואומרים, אבל לפיד וליברמן נהנים מזה, בוודאי שהם נהנים מזה, הוא עושה להם קפה. הם יוצרים אנרכיה, זה לא הם, זה לא הם. בוא נראה את הציוץ הבא, השאלה מה מחיר האכיפה. השאלה, אתה יכול עכשיו לבוא ולגייס את כל החרדים? לא יכולה להכריח עם שלם, מי שלא רוצה להם בסוף. מה זאת אומרת, היו פה אלפים. את תכניס אותם לכלא? היו פה אלפים. מה תעשי להם? מה זה, אני לא אוכנה שיושב ואומר, אני לא אוכנה שיושב בכל אולפן, רגע, מאוד, מאוד מבחינת. מה אתה אומר לשימון בשבוע שעבר, נתניהו מבין את מגבלות הכוח. נכון. לכן הוא מתנהג בצורה מתונה. נתניהו, וגם מול החרדים. ודיברת הרבה. נתניהו מפחד. יכול להיות. מפחד. אוקיי, בוא נראה את הציוץ. אף אחד לא אומר שזה לא הגיוני. התמונות של העולים לירושלים מצד דרכים, של אפרת פינקל, לא צוותות לי את הלב. אני מתמלאת גאווה לחרדים המתוקים הללו. על המגזר הזה שום דבר לא יעצור אותו מלבוא ולכבד את ההורים. לחגוג את החג בפעם מיליון, אני מבינה שאין חברה אחרת בכל העולם שאני רוצה להיות חלק ממנה, כמו בעצם, כמו החברה החרדית, היא באה מהחרדים. ואני אוסיף, אני אגיד, אני ארים לשתכם, היא רוצה להגיד, נירה. אני לא מסכים איתה. אתה לא מסכים איתה, גם אני אגיד לך מה היא רוצה להגיד. לא שלא עזה, לא. היא אומרת, סגרו את ירושלים, לא נותנים לנו לעלות, את תל אביב לא סגרו אגב, את ירושלים סגרו, המשפחות החרדיות מגלות דבקות. הן הולכות לחגוג עם המשפחה שלהם, הן רוצות לחגוג את החג, הם לא מוכנים לקבל את האפליה של תל אביב, מותר לעשות מה שבא להם, ולירושלים לא. מעולה, אז אני אגיד לך את זה ככה, אם אנרכיה זה עד הסוף. אני נראה שניידר, אם אנרכיה... למה תמיד אנרכיה אצל החרדים ואף לא בתל אביב? אנרכיה זה עד הסוף. אני נירה שניידרמן אומרת לך, כשומרת חוק, גם העוצר הלילי המטופש הזה ששמרתי אותו, בפסח שיבוא, שכבר מתחילים לרנן לי על סגר, אני אשב עם ההורים שלי בסגר, גם אם יעצרו אותי 500 שוטרים בדרך. אבל זה נכון, בתל אביב יש סגר. אני לא יודע על מה, איפה את גרה? ומי שישלם את הכנסות האלה, זה אוכנה ישלם אותם, וביבי ישלם אותם. לא אני. אני מנסה איתך. למה יש אכיפה סלקטיבית? מה שהיא מנסה להגיד, אפרת פינקל? אין אכיפה סלקטיבית. יש אכיפה סלקטיבית. איפה היו השוטרים ביום שישי שבת? בתל אביב. אבל בירושלים נמצאים. אין אכיפה, נקודה. נירה, אכיפה סלקטיבית זה במקום אחד יש. אין אכיפה בירושלים. סגרו אותה. סגרו את העיר. סגרו. אין אכיפה, לא פה ולא פה. תודה רבה, תודה רבה. לא פה ולא פה. אין אכיפה. עכשיו, אני אומר, מה שכתבה... בוא נעשה, יש היום. תודה רבה. מה שכתבה הצייצנית הזו, אני מסכים איתה, ב-362 ימים בשנה עם מה שהיא כתבה. שלושה ימים בשנה... הם יכולים להירגע ולשבת בבית, לא יקרה שום דבר. נכון, קבל את אביך ואת אמך, זה מצווה חשובה מאוד, אבל יש מצווה אחת אולי יותר חשובה ממנה, זה החיים. החיים, החיים. החיים שם קשורה לחרדים. אפשר. ולתל אביבי, מה אנחנו אומרים? מישהו אמר שהתל אביבי בסדר? סבבה, הכל זה היה הקדמה. אם חשבתם שראיתם את נירה כועסת, עכשיו אתם תראו אותה בלהבות. אני לא מציץ את תל אביבים. עכשיו אנחנו נדבר על, רגע, התחקיר. התחקיר שהיה בערוץ 12. אתה צריך עזרה? מי עשה את התחקיר? אתה צריך עזרה בזה? כן, תעשי, בואי נעשה שם עכשיו בזה. התחקיר. עכשיו, מי עשה את התחקיר? תארו לכם שבן גביר עושה תחקיר על חם תל אביב. הרב ליצמן, ליצמן עושה תחקיר על חיי הדת באלנבי. על חילופי הזוגות בתל אביב. או, אני לא אומר את זה. ריקלין. עשו תחקיר. מי עשו תחקיר? אורי מיסגב, שגם בעיתון הארץ הוא הזיה. בעיתון הארץ אורי מסגב הזיה, ערוץ 12 שמתיימר להיות חלק ממדורת השבט, אילן לוקאץ' עוד אוהב חרדים ידוע, שניהם עושים תחקיר
על החרדים, על ועדת החריגים בנמל תעופה בן גוריון. הוא תיקן את עצמו. ומה מגלים? הוא תיקן את עצמו. מה ערוץ 12 אומר ומשקר, נירה? הוא לא משקר. הם אומרים, משקר. הוא לא משקר. הם אומרים ש90% מאלה שנותנים להם לחזור הם חרדים. שקר. שקר וכזב. סיימת את הסטנדאפ? ברור. יופי. שיקרו? א', לא לעשות סטנדאפ. רגע, בוא נראה את שרון עידן. למה? זה נחמד, תעשי גם את. בוא נראה את שרון עידן, הכתב של ערוץ אחד כאן, בואו תראו מה הוא כותב, המסכן. ולמה אני אומר שהוא מסכן? קודם כל תראו איך הוא מתנצל, האומלל. כן, הוא מפחד. זכותכם לרגום אותי באבנים ולקרוא לי בשמות. יש לו ממה לפחד, אגב. ממש, אני מתחנן. הברנז'ה, הרחמים. אבל אני חי בנתב"ג. קיבלתי 1,000,000 פניות מאנשים. משתדל לבדוק את כולן. פרוטקציות היו ויהיו. להמון סקטורים. יש חרדים רבים בטיסות החילוץ, ויש רבים שלא. רבים מאוד. הניסיון לייצר כאן תמונה. כאילו חרדים מתועדפים, בעיניי במחילה, עוול גדול. זהו. רשות הדיבור לאופוזיציה. זהו. זהו. כשאני ארצה שיקראו לי סיפור לפני השינה, אני אזמין אותך. למה? הרידם שאתה קורא זה פשוט שירה. נכון? עכשיו רגע. אמרו לי שאני יכול להיות משחק. עכשיו, דממה. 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 אס. אכלת את הראש עם כל הדבר הקדימה הזה. עכשיו ככה. אני, נירה, אוהבת חרדים, אוהבת חרדים יותר ממך. מכבדת אותם, חיה בתוכם, עובדת איתם המון, לא מהיום, עשרות שנים. אוקיי? דוסית בליבי בפנים יותר ממך. היית אומרת שאחד ממיטב חברייך הוא חרדי? לא, הרבה מחבריי. מעט מאוד מחבריי הם חילונים. מעט מאוד מחבריי הם חילונים. כן, זה ממש לזה. ממש לא, ממש לא. לא לנסות להצחיק. לא, אני כועסת. וכשאתה בא לברך, כשאתה בא לברך במקרה הזה, אתה מקלל ואני אסביר לך למה. למה? אני ראיתי את התחקיר להבדיל מאחרים שמדברים על התחקיר מבלי לראות אותו. בסדר? תקרא לזה כתבה בטלוויזיה באולפן שישי. לא תחקיר. ואני לא הורגת את השין גימל, אני יושבת מול המסך ורואה מה שמראים לי. ואני רוצה להגיד לך מה ראיתי. אני ראיתי ביקורת על ועדת החריגים. אז למה כולם מדברים על החריגים? אני ראיתי ביקורת, אתם מדברים על החריגים. רגע, רגע, תן לי עד הסוף. ובזה אתם עושים להם עוול. זה שהתראינו שם כמה חרדים, אגב, סימן שאלה גדול ופתח סוגריים, מי ביקש מהם להתראיין? מי ביקש להם לעמוד? ככה עורכים כתבה, נראה. סליחה, ככה יוצרים ממדים דבר. סליחה, כשאתה ניגש לחרדי עם מיקרופון לפרצוף, הוא יכול להגיד לך, לא, הוא יכול להגיד לך, אני לא רוצה להתראיין. אבל כשאני רואה, ובזה אני אסיים, כשאני רואה ש600 ג'ודוקות מגיעים לכאן, וחברים שלי מניו יורק ומלוס אנג'לס לא יכולים להגיע לכאן, ושהרבי מוישלה מברוקלין מגיע לכאן, ואני מבינה שאין שוויון לכולם, יש לי בעיה קשה, ועובדה שקמה מירי רגב שלא ראתה את התחקיר, היא לא ראתה, אבל פתאום היום בבוקר היא ביקשה לשנות את הוועדה. את יודעת למה? אז אל תספרו לי סיפורים. בגלל כל הבלגן שהתקשורת עושה. ואין לזה קשר לחרדים. אל תיקחו את זה לשם. אה, אין לזה קשר לחרדים על התחקיר אתמול? אין לזה קשר. דורון, תנסה לעזור לי. טוב, תראה, קודם כל אנחנו בעד תחקירים ובעד תחקיר נגד ועדת החריגים. רק שלא יעשה אותם זה, זה וזה וזה וזה. וגם בלי התחקיר הזה אנחנו יודעים שאנחנו חיים במדינה של פרוטקציות ושל קומבינות, וצריך להילחם בו על הדברים האלה. אני רוצה לחזור לארץ ולא מכירה את השר. אני לא מכירה את השר. מה לעשות? ברור שיש בעיות, ברור שיש שמור לי ושמור לך, ברור שיש קשרים, ברור שיש אנשים מקופחים, צריך לטפל בזה וצריך לחסל את זה. אבל דורון, חיים שלוקחים שני אנשים שכל מה שיש להם בחיים זה שנאת חרדים, שנאת חרדים, ונותנים להם לנווט את הכתבה נגד החרדים. אני, שאני רואה בעצמי עיתונאי אובייקטיבי, את אומרת שאת אוהבת חרדים, אני אין לי שום דבר איתם. מתעלם. אין לי שום דבר איתם, ואני מסתכל ככה, ואני אומר לך שלתת להם, זה כמו לתת לאבתיסאם, כמו, בוא ניתן לאבתיסאם מראענה, שהיא, את יודעת, שהיא דוקומנטריסטית מאוד מוכשרת, בוא ניתן לה לעשות ליום העצמאות תחקיר על מבצע נחשון ביום העצמאות. אבל זה בסדר, אבל לא, שנייה, אבל אנחנו, האם אנחנו בעד סתימת פיות? אתה רוצה לסתום לה את הפה? לא, לא. אתה רוצה לסתום לאילן לוקת שאת הפה? לא, אני שיעשה, לא. שב, שב. רגע, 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 לא, שנזכיר לה מי זה אורי משגב. בוא נשגב, בוא נשגב. רגע, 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 לא, שיעשו מה שהם רוצים. ברור, אף אחד לא אומר לסתום את הפה. מותר להגיד מה שאני רוצה. מעולה, אבל אנחנו, אפשר לראות את אותה כתבה. זה אורי משגב שעושה תחקיר על החרדים. החרדים מסוכנים כיום להווה ולעתיד של ישראל יותר מהטילים של חיזבאללה. הוא יכול לעשות תחקיר. הוא מהגרעין האיראני. נזקם הוא חשיב יומיומי לא פוטנציאלי. נירה,
מותר לו לעשות מה שהוא רוצה. אתה לוקח את זה. מותר לי להגיד אבל שזה מטורמל. אתה לוקח את הדיון לגופו של אדם. הם לקחו את זה על חרדים. אני שואלת אותך שאלה אחרת. אני שואלת אותך. אני שואלת שאלה אחת. כולם יכולים הכל. גם אתה יכול לעשות מחר. מותר לי להגיד שזה בדיחה. אתה יכול מחר לעשות. זה לא מצחיק אותם. אתה יכול מחר לעשות תחקיר על להקת הבלט של בבולשוי. נכון, ויצחקו עליי. אתה יכול, אז שיצחקו. יגידו לי, אדוני, אתה לא מושג. אבל אתה יכול. אני לא אומרת שהוא לא יכול. עדיין אני יכולה להסתכל על הכתבה. שנייה. בלי צעקות. עדיין אני רוצה... כי אנחנו צועקים. עדיין אני רוצה להסתכל על הכתבה ולהגיד, מתוכה אני לוקחת גרעין אחד של אמת. אבל ברור שיש גרעין, השאלה לאן הם מכרו את זה. שנייה, האם אתה... טוקר. מוכן להסכים איתי שאין שוויון בין כולם? תמיד יהיו בלגנים, אבל להגיד ש... זה לא תשובה, זה לא תשובה. אין שוויון. יופי, האם אתה מסכים איתי שצריך להיות שוויון? חייבים. האם אתה מסכים איתי שאם אני לא מכירה את טסלר, אני רוצה לחזור לארץ? לא, אבל להגיד ש90%, 90% מהחוזרים... רגע, רגע, שנייה. להגיד ש90% מהחוזרים זה חרדים, זה כתב פלסטר אנטישמי. זה גועל נפש, נירה. אני אומר לך... הגענו לשואה. תקחי, רגע, זה לא שואה. אתה זה שאומר שאסור להגיד את זה. קודם כל, האנטישמיות, אתה זה שאומר... נראה, האנטישמיות... לא קורה אנטישמיות אישה. האנטישמיות התחילה הרבה הרבה לפני השואה, ואני אגלה לך סקופ. תלכי לספר... אני אומרת את זה, אתם באים לעשות טוב ואתם עושים רע. תלכי לספר של עמוס אילון, רקביעם גרמני. רקביעם גרמני, כן. והוא כותב... והוא כותב שם שכל... כל המילים האנטישמיות נלקחו מהעיתונות היהודית, שככה הם היו כותבים על היהודים. אני לא מגינה על זה, אתה לא מקשיב. תקחי את כל פעם ש... אתה מעט שם הרגיעה. אין לנו ויכוח, אין לנו על זה ויכוח. אתם נשארים פה שעה. קחי כל פעם שנאמרת המילה חרדים, תגידי במקום זה, יהודים, ותראי מה יצא לך. אתם לוקחים את הדיון למקום שהוא לא. לא, לא. אז היה דיון, מה כולם דיברו, זה הדיון. אתם, כי זה מה שאתם רוצים. לא. אתם רוצים שהדיון ילך לשם. זה מה שאמרו. הדיון היה... אבל אתם עשית בול דיווח את זה, נראה. אף אחד, אף אחד לא אומר. לא, הוא גם לא הקורבן. לא, הוא הקורבן. לא, הקורבן זה אלה שתקועים בחו"ל ואין להם איך לחזור. נכון, אבל ערוץ 12, 90% לא חוזרים, חרדים. זה הדיון, הדיון הוא אלה שלא חוזרים. לא, בואו נראה את הציוץ של מנחם טוקר. אני רוצה לתת הזדמנות אחרונה לדורון להגיב, כי הוא לא דיבר מספיק. הנה, הנה נריץ את זה, קדימה. אני קורא, קדימה, דורון תקרא. אני קורא לחברה הטובים והקרובים, ינקה לאלפרי מהאופטיקה, מייקל ווף, אירוקה, בסדר, הוא קורא להחרים זה. למה הם לא עושים? אני, שנייה. למה הם לא מחרימים? תני לי, כי הדעה שלי קצת מורכבת. אני נגד זה, אני נגד חרמות, אני חושב שכל אחד יחליט על עצמו אם הוא רוצה לפרסם או לא רוצה לפרסם, אני נגד הדברים האלה. מה שאני רוצה להגיד זה דבר אחד. אני חוזר למה שאמרתי בתחילת הדברים כאן בתוכנית. לקחו בעיה שיש, אפילו כן, שחיתות, קומבינות, פרוטקציות, כן, לא צריך לתתה שום דבר, ולקחו את זה למה שאמרתי בתחילת התוכנית. לכוון את זה לחרדים, כדי, כי הם השותפים של האויב הגדול. עכשיו, מי עושה את התחקיר הזה? שני אנשים שלא מסתירים את דעתם. שהם כותבים שהחרדים זה חומייניסטים, ויותר גרועים מהחיזבאללה, ויותר גרועים מהחמאס. אז תסלחי לי, אני לא קונה את הסחורה הזאת. אז אני יכולה להגיד לך מה אני קניתי. תקני. אני לא, אני לא קניתי את כל הגישפט הזה, רגע. את קונה, תקשיבי טוב. אני לא קונה את כל הגישפט, אני קונה, רגע, אבל הקשבתי, אבל הקשבתי. אני בתור בן אדם שעובד במפעלי בשר האלה, לא רוצה לקנות את הבשר, עובדת, לא רוצה לקנות אז אני הבשר קונה משם, המקולקל אני הזה. קונה משם עכשיו, שורה אם, תחתונה נורא ברורה. אם את רוצה לקנות לא את הבשר המקולקל, אז תחיל אתכם חבר'ה. דורון כהן, עורך מעריב, תודה רבה לך. תודה לכם. חלק חמש דקות, יותר מ-20 דקות. אבל היה מעניין, אני מקווה שגם את הצופים. הבאת לי הפעם יריבה רצינית. הייתה לך יריבה, היא באה פה אש. לא הכנת אותי. אני לא ידעתי עד כמה היא חדה. אני מבטיחה לא לבוא יותר. פרסומות, אנחנו רק מתחילים פה, יש פה עוד חבר'ה פה כבר על הקווים, מוכנים. דקה ותחזרו אלינו. תודה דורון כהן. אין פורים בלי מרדכי, ערב טוב למרדכי קדר, דוקטור מרדכי קדר. ערב טוב, מבורך. טוב, בוא נעבור במהירות, ספינה יוצאת מאזור סעודיה דרך המפרץ הפרסי. תמם. וחוטפת או מטען צד או שני טילים. שני טילים. שני טילים, מעל גובה המים לא רצו להטביע אותה. א', האם האיראנים, שישראל מאשימה אותם בפומבי, אומרת זה איראן, יודעים שזו ספינה בבעלות ישראלית? מיליון אחוז. מיליון אחוז. הם יודעים שזה ישראלי. זה חלק מהנקמה שלהם על פחריזאדה ואולי גם על סולימני בעקיפין, כי הם חושדים שאנחנו נתנו לאמריקאים את המידע איפה שסולימני נמצא, ולכן מבחינתם זה מעין תחילתו של סגירת המעגל. אם טראמפ היה עכשיו בשלטון, הם היו מעיזים לעשות את זה? כן.
כן. הם הרי הורידו המטוס האמריקאי כשטראמפ היה בשלטון. הם פגעו בסעודים כשטראמפ היה בשלטון, בספטמבר 19. הם מתנהגים כמו שבא להם, כי הם יודעים שהעולם פוחד מהם. תשמע, זו עליית מדרגה. יקירי, זה חלק מהמסע ומתן שלהם עכשיו עם אמריקה. איך להיכנס חזרה להסכם הגרעין. הם רוצים להראות שרירים, אתם לא תרחיכו אותנו, אנחנו ניכנס רק אם אנחנו נרצה. איך ישראל משלמת את המחיר בכל מסע ומתן? שעזה כועסים על קטר, ישראל בשעת המחיר יורים עלינו. כי אנחנו הבטן הרכה. שאיראן בשעת יורים עלינו. תראה, אתה לא שואל את זה כשאנחנו מפציצים בסוריה את החברים של האיראנים. בסדר, זה במסגרת החשבונות שלנו עם האיראנים. השאלה אם ישראל תכיל את זה, להכיל את זה, להערכתי ישראל תכיל, אבל שוב, אני לא אחראי לישראל, ואני לא מכיר את מה שקורה בישראל. השאלה אם זה יסתיים בזה. אם זה הבאות תראו אותה... אם אנחנו נשתוק, זה לא יסתיים. זאת אומרת, אם אנחנו לא עונים על הדבר הזה בצורה שהאיראנים יבינו... אז הם מבינים שהם יכולים עוד. אז הם מבינים שהם יכולים, ימשיכו את הדבר הזה. מה זה ימשיכו? הדבר הבא זה טיבוע של ספינה? הדבר הזה הבא יכול להיות פיגוע באיזשהו שגרירות, יכול להיות איזשהו הפלה של איזשהו מטוס במקרה. כמובן, הם לא יקחו אחריות, כמו שעכשיו לא לקחו אחריות. אבל כל העם ידע מי עושה את זה. האם זה מעיד על יכולת הרתעה שנפגעת של מדינת ישראל כלפי איראן? יש לישראל הרתעה מול איראן, זה ברור. למה הם לא עונים לנו על מה שקורה בסוריה? מצד שני, כאשר אנחנו נחשפים במפרץ, שם הם מרגישים שאנחנו חדרנו להם לחצר הפנימית. אני אענה לך לשאלה על סוריה. יש כאלה שאומרים, תמשיכו להפציץ בסוריה, איראן ממשיכה ביד שלה, היא נחושה, היא לא זזה, היא מגבירה את הנוכחות שלה בניגוד למה שמספרים פה, היא ממשיכה לבנות מערכת טילים, היא מתחזקת בגבול עיראק סוריה, ולכן אתה מגרד אותם. שווה לה המחיר, היעד הוא בסוף, לקטר את ישראל במאות אלפי טילים. שווה לה המחיר בשביל שתי סיבות. א', מאחורי הגב, הם ממשיכים בפרויקט הדיוק של הטילים של חיזבאללה. שישראל לא עושה, כבר הרבה זמן לא עשתה כלום כנגד הדבר הזה, ודבר הזה ממשיך. והיום לחיזבאללה יש הרבה טילים מדויקים מאוד שיכולים לפגוע פה ברחבת הבימה. זה דבר ראשון. דבר שני, זה שאנחנו עסוקים בסוריה, מאפשר או נותן איזשהו לגיטימציה לחות'ים בתימן להתעלל בסעודים. הבנת? הבנתי. זה המשוואה המזרח התיכוני. אז אני אשאל אותך, אם דיברת על טילים מדויקים, אשאל אותך משהו שעלה בראשי הקטן, והתלבטתי עם נירה, אבל נירה לא ידע בדיוק לענות לי, כי היא בדיוק פרשה. הבניות בקור אטומי במפעל הטקסטיל בדימונה, האם הרחבה... זה יפה שאמרת גם מה וגם הטקסטיל, זה יפה. כן. אף אחד לא עלה על זה. זה היה מקסים. נו. זה יותר גרוע מהפעם הקודמת. שימי לב, עכשיו אחת לא מדברת איתי שנתיים. שימי לב, תודה נירית. שימון, אני אפטר אותך בשידור חי, זה עוד לא עשו. סתם נראה, תשמע. האם זה קשור רק לזה שהקור בדימונה הוא עתיק וצריך לשפר אותו, או שרוצים לבנות משהו יותר חסין? מה אתה שואל אותי? מה, אני אחראי על תוכנית האטום הישראלית? באמת. אתה מודקה קדם. אני בקושי מבין... אתה פותח את הפה, כל הערבים במזרח התיכון עוברים לדום. אני מתעסק עם העולם הערבי. מה שקורה אצלנו, תאמין לי, אני לא מומחה, לא יודע ולא מכיר. אני חושבת שאחת השאלות היותר המעניינות, לא שיש לי עליה תשובה ולא שאני שולטת בדבר הזה, מעבר לזה שהוא מרתק, זה איך ביידן בתוך השחמט הזה שעכשיו שיחקתם בו והכל? הוא עכשיו מקריב את סעודיה... על מזבח, על מזבח ההתקרבות שלו עם איראן. לכן הדוח על חדשו... לכן חדשו בדיוק. מחר, מחר, יום שני, לפי שון אמריקה, ביידן הולך לספר מה הוא הולך לעשות עם סעודיה. צריך להגיד לך, היום הסעודים לא הולכים לישון. הם עושים משמר. הם הולכים ללמוד כל הלילה. לסיום, שאלה האחרונה, האם זה יחזק את הקשרים בין ישראל לסעודיה, הפניית הגב של ביידן? עד כדי כך להסכם שלום? לדעתי מה שצריך לעשות זה שנתניהו, יחד עם מוחמד בן סלמן, יחד עם מוחמד בן זייד, ועוד הנציג של בחריין, צריכים ללכת לסין. להתחיל שיחות עם הסינים, כדי לרמוז לאמריקאים, חבר'ה. יש חלופה, יש חלופה. אתם תחזרו אלינו, אנחנו יש לנו חברים. מדובר בלי קשר לסין. לא יודעת. ומול אמריקה השוקעת, אנחנו הולכים אל השמש העולה. זה מה שייתכן שאנחנו... פעם אחרונה שהסינים שלחו לי מתנה, קראו לה קורונה. אם את זה היינו עושים, אז בא מדינה מבין שאיתנו הוא לא יכול לשחק ולא עם הסעודי. זה נכון, זה במשחק ענקים. מרדכי קדר, כרגיל השכלת אותנו מאוד, למרות שנשארנו עם חלק מהשאלות פתוחות. ככה זה בחיים. ככה זה בחיים. מרדכי, איך מסתיים דגלת אסתר? כל מה שמרדכי עושה, ואז בסוף, נירה זה בשבילך. רצוי לרוב אחיו. רצוי לרוב אחיו.
כל מה שהוא עשה, הוא מציל את היהודים, עושה דברים מדהימים, מרדכי, רצוי לרוב וחף, תמיד יש תלונות, בלי קשר אליי, סתם. אין לי רעשן, אין לי רעשן פשוט. פרסמות ותחזרו אלינו. ועכשיו סיפור שנוגע לכולכם, ליתר דיוק לכיס שלכם. ערב טוב לברק גונן, יושב ראש צדק פיננסי. ערב טוב, שימון. אני חייבת להגיד שיש לי בעיה עם השם. אני חייבת. למה? אין צדק פיננסי. איזה דיסוננס יש בשם. איפה הצדק ואיפה הפיננסי? בדיוק, זאת המטרה. מעולה. דבר אליי, אני אחליף לכם שם. כתבתם מאמר במקור ראשון, אתה והחבר שלך? שותפי, דוקטור אורל פרימק, נכון. כן, ואתם מדברים בעצם על הרפורמה בבנקים. תקשיבו סיפור. בנק הפועלי עכשיו מקדם מאוד את העברת כספים באמצעות אפליקציה שנקראת ביט. ברור. שאם היא השתלטת די על המשק, מה הבעיה? אז יש ביט, כבר הפינטק מאוד מתקדם, כל הדברים שעוקפים את האשראי. מה אתה רוצה? מצוין, אז בדיוק לכן אנחנו כתבנו את המאמר כדי להסביר מה הבעיה. אבל לפני זה, ברשותך, שימון, שתי דקות על מה זה צדק פיננסי ולמה אנחנו בעצם כאן. בבקשה. אוקיי, אז כך, קודם כל אנחנו עמותה שהיא לא עמותה פוליטית. המטרה שלנו זה לקחת דברים שהם מקדמים את כלל האזרחים, דברים שיש עליהם קונצנזוס פוליטי מלא, מימין ומשמאל, לדוגמה נושא תחרות, אוקיי, שוק חופשי. ריכוזיות, כל הדברים האלה, דברים שמפלגות מימין ומשמאל הצביעו באדם במשך 20 שנה האחרונות, והבעיה שהדברים האלה פשוט תקועים. עכשיו, התאגידים הגדולים, וחלק מהם זה הבנקים, מנצלים את העובדה שהדברים האלה לא מקודמים הלכה למעשה, וקופים עלינו ריכוזיות שעולה לנו בהרבה כסף. ולכן אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם חברי כסף מכל המפלגות, מכל הקשת הפוליטית, כדי לקדם את הנושאים האלה. מה הם עשו לנו עכשיו? גם ככה שונאים אותם. מה קפצת? כל סקר זה, מה אתה הכי שונא את הבנקים? בוא נספר סיפור, תקשיבו. יאללה, חבר'ה, תשמעו סיפור. לפני כ-4 שנים בדיוק, ינואר 2017, עוברת בוועדת הרפורמות של אלי כהן, דאז שהיה יושב ראש ועדת הרפורמות, עובר הצעת חוק לרפורמה בבנקאות, מה שנקרא חוק שטרום. זה כתוצאה מבחינה של הגורמים המקצועיים, שהגיעו למסקנה שאין תחרות בשוק הבנקאות, ריכוזיות, מה שנקרא, ולמעשה, הלכה למעשה, מה שקורה זה שהבנקים הגדולים עושקים שני סגמנטים עיקריים. הראשון זה משקי הבית, והשני זה העסקים הקטנים. אז אמרו, אוקיי. כאשר מי שתמיד נהנה, זה מחלקה ראשונה. בוא'נה, באמת אימאמת אותנו. התעלפתי. בוא'נה, נראה. אתה מופתע, לא יודע. אתה מופתע, לא ידעתי את זה. גם בתור משק בית וגם בתור עצמאית. בוא'נה, זה שלך? בוא'נה, נתן לך דוגמה. הגעת על זה לבד? אני חייבת להתנצל בפני אמא שלי, בחירה בבנק הפועלים פנסיונרית, סליחה, אמא, תני לי אוכל בשישי. בוא נדבר על בנק הפועלים. קוסקוס, חבר'ה שלא מזמינים אגב. אני מציע לכם, תיכנסו שקל לשלוש שנים, בריבית קבועה, בלי שום הגנה אינפלציונית. משהו בין כלום לבין זה שהם לוקחים כלום לשום דבר. 75 שקל, זה מה שתקבלו. עכשיו שנייה, תעשו ניסוי הפוך, תבקשו מהבנק הלוואה של 10,000 שקל לשלוש שנים. כמה ריבית תשלמו? כמה? אני מניח שבאזור ה-8 עד 12%, בסדר? מדהים. אוקיי, מה אתה רוצה מהביט? עכשיו תשמעו. אפליקציה נוחה, טובה. חייב להגיד, אני גם בבנק פועלים. יפה. לא שאני יודע להרכיב את האפליקציה הזאת, לצערי. אז בוא, למה זה לא מפתיע אותי, ריקלי? בשביל להיכנס לפרטים של מה אני רוצה מהביט, צריך להסתכל קודם כל התמונה הכלולית, תמונת המערכה. תמונת המערכה אומרת שהסיבה שאנחנו נדפקים, והסכום הזה של ההפרש בין מה שמשלמים לך לבין מה שגובים לך, מצטבר לרווח של 15 מיליארד שקל בשנה, שכל אזרחי ישראל משלמים עליו, אוקיי? וגם אתה וגם אני וגם את לא הבנתי, מצטער. לא הבנתי מה שאתה אומר. סבבה. כשהם לוקחים, כשהם נותנים לך הלוואה, שילמתי באמצעות ביט. רגע, אני משלם עכשיו לנירה 10 שקלים, היא קנתה לי קפה. הבנתי לביט 10 שקלים. מה אתה רוצה? זה הכסף הקטן. אוקיי, בוא נחזור רגע. יש חוק, שהחוק הזה, המטרה שלו זה להקטין חסמי כניסה, בסדר, אלי כהן, ועדת רפורמות, קונצנזוס מימין ומשמאל, כל המפלגות. חוק, מורידים חסמי כניסה. מה המטרה שלו להוריד את חסמי הכניסה? שיהיה בנק חדש, אוקיי? למה? כי 50 שנה לא הוקם פה בנק, נכון? נכון. איפה ראית פה בנק הוקם? רק בנקים מתחתים, נכון? ברור. כשיש מעט בנקים חדשים. כל 4 דקות סוגרים סניף, מפטרים עובדים, הכל דיגיטלי, הכל דיגיטלי. הרווחים נשארים, אל תדאגו להם. לא, הם לא נשארים, הם עולים. אני יכולה גם לעזור לך בתקופת הקורונה.
כל ההלוואות שהם דחו לנו, והמשכנתאות שהם דחו לנו, וסליחה, אסור להגיד את המילה הזאת בטלוויזיה, אבל הם שחטו לנו את הצורה בריביות. פחדתי שתגידי מילה אחרת. אז אני חש משהו, זה הכסף הקטן. עכשיו, מה החשש שלהם? לא, זה לא כסף קטן. החשש שלהם, בוא נשים את האצבע עכשיו בדיוק מה החשש שלהם. שים את האצבע. החשש שלהם זה שייכנס גורם תחרותי חדש. ברור. שיחשוף את הבלוף שלהם. עכשיו, גורם תחרותי כזה כבר עומד להיכנס בקרוב. מי זה? יש בנק דיגיטלי חדש שאמור להיכנס לפעולה בחודשים הקרובים. קראתי על זה לפני כמה חודשים. חברות כרטיסי האשראי שאותה חקיקה הפרידו מבנק הפועלים ומיין כלומי גם כן אמורות להיות מתחרים שלהם. אז מה שבנק הפועלים עושה, רץ עם הביט. זה צעד. עכשיו, תקשיב, היה לו הרי 20 שנה לפתח את זה. אבל אנחנו לא בעד שוק חופשי. אנחנו מאוד בעד שוק חופשי, אבל השוק החופשי הזה, תראה. אבל למה הביט הזה מייתר את הקמה? מה אכפת לך שיהיה ביט וגם נקרא לזה שמיט? יהיה ביט, יהיה שמיט ויהיה קיט. גם לבנק לאומי יש את האפליקציה. כי כל המטרה שלו זה לסכל את הכניסה של המתחרים. תראו, כמה ביט עולה לכם? רמז? אפס. אפס, נכון. עכשיו, כמה כסף בנק הפועלים משקיע בסבסוד של ביט? כמה הוא משקיע בו? כמה? לפי פרסומים שונים, 250-300 מיליון שקל. אוקיי, עכשיו, בכסף הזה, זה יותר מכמה שעולה להקים את הבנק החדש. מה בעצם קורה כאן, חברים? אתה אומר, בעצם הם דוחים את הכניסה של הבנק החדש, ואחרי זה אנחנו נשלם יותר מאוחר? זה, עכשיו הגעת בדיוק לנקודה. אוקיי, עכשיו, ברגע שתסוכן לתחרות... לפחות אני הגעתי, נראה עוד לא הבינה. ברגע שתסוכן לתחרות, פתאום המחירים יעלו, נכון? את קופת מיקור. נכון. עכשיו, תשמע, זה הטריק, אוקיי? יש לך הרבה כסף. לבנק הפועלים ולבנק לאומי, כל אחד יש הון עצמי של 30 מיליארד שקל. עכשיו הם יכולים לשפוך כמה כסף שהם רוצים כדי לגמור את כל השחקנים בשוק. הנקודה הובנה. הביט ממומן על ידי הבנק פועלים לדוגמה, כדי למנוע כניסת מתחרים. בסוף אנחנו כרגיל נשלם את זה, והשאלה שלי אליך, בואו נתקדם הלאה. מה צריך לעשות כדי לא לטרפד תחרות חופשית ולנסות? שהבנקאים... לפני שנתיים, שנתיים או משהו כזה, או שנה, אני לא יודעת, היה כניסה, היא לא חשובה. הייתה כניסה של איזה בנק דיגיטלי לצעירים, לדעתי זו הייתה שלוחה של בנק לאומי. זה לא שלוחה של בנק לאומי, זה פפר, זה בנק לאומי. זה בנק לאומי, אוקיי, בסדר. נתנו 250 שקל לכל אחד, למה? כדי שכולם ילכו לבנקים הגדולים פועלים ולאומי, ולא יישאר לבנקים הקטנים. בקיצור, הם בונים לנו מלכודות, הם בונים לנו מלכודות, במלכודות הכסף עובר מהם להם. היה נס, הנס הזה זה שהיה חוק להקטנת ריכוזיות וחוק לרפורמה בבנקים. מה שהבנקים כרגע עושים, מנצלים פרצות בחוק ועוקפים את זה כדי בסופו של דבר לשמור את הריכוזיות. עכשיו, הריכוזיות הזאת זה נזק של יוקר מחיה, אבל זה גם כן השפעה מטורפת על הדמוקרטיה. לא עונה לי ברק, היא הפריעה לי באמצע שאלה, לא חשוב. ענית לה, בסדר. היא שאלה יותר יפה, ענית לה. אתה צודק, האמת, אני יכול להבין אותך. מה אתה רוצה שנייה לך? מה צריך לעשות? הלאה, איך אנחנו מטרפדים את זה? דבר ראשון צריך להבין. דבר ראשון אני רוצה שהפוליטיקאים שלנו מימין ומשמאל יבינו שיש פה בעיה. עכשיו, הפוליטיקאים יכולים לפתור את הבעיה הזאת. הם צריכים לבוא לרגולטורים, בסדר, לפיקוח על הבנקים, לרשות תחרות, להגיד, תקשיבו, קודם כל, עצרו משחק. אנחנו עכשיו לא מאפשרים מה שנקרא מחירים טורפניים, מחירים שכל המטרה שלהם זה לגמור את התחרות. יש לי שאלה גסה. מה עמדתו של זליכה בעניין הזה? מה עמדתו שתשמעו? בתור מי שאני מחזיקה ממנו כמי שמבין, ועכשיו זה בסדר אם יש לך דעה אחרת. לא, לא, סבבה, תראו, אני באתי, המטרה של צדק פיננסי זה לגרום לכך שיש שיח. בוא נראה זה גם בסדר. המטרה של צדק פיננסי זה לגרום לכך שיש שיח אודות נושאים כלכליים וריכוזיות וחוסר תחרות בכל המפלגות. עכשיו, אני לא אדבר לגופו של זליכה, אבל באופן עקרוני אני מאוד מברך. המשנה שלו. מאוד מברך את העובדה שבא בן אדם ומציע את עצמו לבחירה ואומר, אני עכשיו רוצה להתמקד בנושאים כלכליים. אני חושב שריכוזיות, שחוסר תחרות, אלה נושאים בעייתיים. אני לא ממומן את הריכונים. תבין שיש חוסר אמון כזה גדול על ידי הציבור. חלק מהציבור שמסתכל עלינו עכשיו, אומר, ריכוזיות, זה שמענו את זה 50 שנה. לא תצליחו לנצח את הבנקים, כי לצערי הרב, במדינת ישראל אין הפרדה בין בנקים לבנקאים. יש בנקים שהם חשובים, ואני מבין שאנחנו חשובים לכלכלה, אבל יש בנקאים שהם לא לוקחים אחריות על כל מה שקורה. אתה מבין את ההפרדה? וואו, אתה רוצה שנדבר על זה? אבל תשמע, אני אגיד לך למה אני באתי לכאן. שנדבר על חוסר האחריות. אני עדיין בהלם, אם כבר מדברים על חוסר האחריות, זה נושא שאתה הזכרת. בוא נדבר רק על כמה דברים שבנק הפועלים עשה בזמן האחרון, בסדר? אוקיי, אתם יודעים שהם היו צינור של הלבנת כספי שוחד לפיפה? יודעים, פורסם, נכון? בנק הפועלים? בנק הפועלים. לא שמעתי על זה, הלאה. בבקשה, אם אני אומר איזשהו משהו טעות, הם יכולים לתבוע אותי, בבקשה. קדימה, חייבה לתבוע אותו, לא אותי. יש לי תחושה שמחר אני לא יכולה להיכנס לסניף שלי. אתם יודעים שבנק הפועלים השתיק פרשה של הטרדות מיניות? אז עם ציון, כן? כן, בוודאי. אוקיי, תמשיכה הלאה. לא, אני לא זהו, אני לא. אוקיי, אתם יודעים שבנק הפועלים סייע להלבנת הון?
אתם יודעים... זה בארצות הברית. נכון, בארצות הברית. מה אתה רוצה להגיד? אוקיי, מה שאני רוצה להגיד זה שיש... תשמע, אין לי להיכנס בהם סתם, אני רוצים לי לתעסק. יש חוסר אחריותיות. יש חוסר אחריותיות במערכת, בסדר? כלומר, אין שכר ועונש. אתה יודע, אחד הדברים הבסיסיים שיש ביהדות, זה נושא של שכר ועונש, שם אין, אתה יכול לעשות, ואז תמשיך להיות בנקאי. שכר ועונש, בוא נתחיל עם נירה בשכר ועונש, תקדם הרבה. עכשיו תשמע, עונש ועונש, אין שכר. למה באתי לכאן? אתה יודע, אתה הבאת איזשהו חוסר אמון, אתה אמרתי, תשמע, כולם יודעים, כולם מכירים את הנושאים האלה, וזה, אבל תשמעו. אני לא באתי לכאן כדי לשנות את הדעה הפוליטית של אף אחד. כל אחד שיצביע בדיוק למי שהוא התכוון להצביע לפני שאני פתחתי. אני יכולה לתת לך טיפ? אבל מה אני רוצה? אני רוצה... אני נותן לך בכוח ברגל, לא סתם. כבר לא מרגישה את הרגל. אני רוצה שכל אחד ידרוש מהנבחרים שלו דין וחשבון מה אתם עשיתם בנושא הריכוזיות, אוקיי? הצבעתם ליכוד, הצבעתם גנץ, הצבעתם ימינה, הצבעתם סמוטיץ'. אני רוצה שדין וחשבון מה עשיתם. אני לתת לו טיפ בחינם. אני בדרך כלל מוציאה על זה... לא, לא, טיפ לסיום. אני בדרך כלל מוציאה על זה חתיכת חשבונית. כן. תקשיב. תני לי טיפ. אתה יושב במקום, אמיתי לגמרי. כן. הלקוחות שלי לא מזלזלים בזה, להפך, הם משלמים על זה הרבה כסף. אתם יושבים על ענף שכולם רק רוצים להריע לכם ולמחוא כפיים. כולם רוצים לסנות את הבנקים, אוהבים לסנות את הבנקים, ואולי אחרי הקורונה יותר. אבל אם אני... יכול להיות שהם זכו בזה ביושר. אם אני אחרי אייטם... סבבה, אבל אם אני אחרי אייטם של 12 דקות, 13 דקות, כמה הוא היה? לא הצלחת לחדד לי איך המאבק שלכם נראה? אני עדיין לא מבינה. הבנתי בגדול, לא הבנתי איך זה קשור לביט, וסתומה אני לא. לא, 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 בוא, הוא לא הבין כלום. הוא פשוט מתבייש להגיד. בסוף צריך לחדד את זה, תיבת המסרים, באמת אני אומר לך את זה, תיבת המסרים שלכם, קח את זה כטיפ, מה אכפת לך, תיבת המסרים, תחדדו אותם. תגידי, מגיע לנו אורח, בסוף את קוברת אותו, נותנת לו פטיש בראש. להפך, להפך. אני לוקח את זה, אין לך זכות להגיב. להפך. משפט אחרון, עלי, אני צריך להגיב, כי אנחנו באמת יש לנו... אני לוקח את זה בעזרה, ואני מאתגר אתכם, יש שאלות כלכליות שאתם יכולים לשאול את כל המרואיינים שלכם, אוקיי, מימין, משמאל, מה הם עשו בנושא של הריכוזיות, מה הם עשו בנושא של ועדת פישמן, הלווים הגדולים, קשרי אשלי, מה הם עשו בנושא של התחרות בבנקים, בואו תשאלו אותם, אני אבוא לכם כל פעם כאורח, אני אעזור לכם את השאלה. אנחנו נזמין אותך, צדק פיננסי לכל. זה היה באהבה, באהבה. זה היה מאהבה של נירה, עדיף חסינה של אנשים אחרים. תודה רבה לך, ערב טוב. יאללה. אותי השכלת לפחות. להתראות. פרסומות, אל תלכו לשום מקום. דקה ותחזרו אלינו. נירה תקווה. חזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו עם נשיא האקדמיה חמדת, חיים שקד, ערב טוב לך. ערב מצוין. אתם הייתם פעם אקדמיה חמדת דרום, ועכשיו אין דרום, מה קרה? יש אני מכללת חמדת הדרום, ואנחנו קוראים לעצמנו היום האקדמית חמדת. קרו שני דברים. א', אנחנו חיזקנו מאוד את הכיוון האקדמי שלנו. אנחנו היום עם סגל הרבה יותר בכיר מבחינה אקדמית, עם למידה ברמה אקדמית הרבה יותר גבוהה. והדבר השני, אנחנו פונים היום לכל הארץ. אנחנו כבר לא רואים את עצמנו כשחקן אזורי בלבד שמנקז אליו את הסטוד... בעצם העניין זה כאילו מוציא, זה לא חשוב לדרום שתהיה תמיכה בדרום, או שאתם מרגישים שכבר לא צריכים תמיכה, כי אין קסאמים, אין ירי. אז אני אגיד לך את כל האמת. כשאתה אומר לאנשים דרום, כן. הרבה פעמים הקונוטציה הישירה זה דרום, זה פריפריה, זה חלש, זה רמה נמוכה, זה כל ה... כן, זה הקישור. גילוי נאות, תהליכי מיתוג, אני עושה... אגב, שימו לב שנתתי לה את החליפה שלי, כן? תראו איזה ג'נטלמן, היא קפה פה מקור. כל הכבוד. רק רוצה להגיד, כלומר... ככה אני ככה, בדיוק אני לא אמצא חתן אימא, מצטערת. בקיצור, תהליכי מיתוג זה משהו שאני מובילה כבר באמת 25 שנה, ומי סופר. בסוף... זה תהליך שנשען על איזשהו תהליך מחקרי, אני לא ראיתי את המחקר, נכון. ולכן אני בטוחה שמה שאתה אומר נובע מתוך תשובות שעלו במחקר, ויכול מאוד להיות שהם ראו, שימון זה אליך, שהמילה דרום בתוך השם המאפיין של, של המכללה, או של ה... מה שזה לא יהיה, סדר, חינוך, חוסם, מהווה איזשהו חסם. זה לא ש... עכשיו, להגיד לא שהדרום... להגיד לא שהדרום לא. חלש ומוחלש ומה שזה, אני לא הייתי אומרת את זה. גם אם הייתי רואה את זה במחקרים, לא הייתי אומרת את זה. אבל עדיין, אם המקום רוצה לתת לעצמו ערכים חדשים או מחודשים, להביא קהל חדש, לפנות לקהלים חדשים... נראה, את יודעת שבחברה יש דיווח האם אתה חייב לבעלי המניות או לבעלי העניין. בעלי המניות זה אתם מדברים איתי ביזנס עכשיו, אבל יש גם עניין של בעלי עניין. בעלי עניין זה יש גם עניין חינוכי, לנסות, תוך כדי שקוראים לך דרום, לעשות את השינוי שם. אנחנו, תראה, אנחנו... זה בעיניי לא סמלי. אנחנו נמצאים בדיוק באותו מקום, אנחנו נמצאים בשדות נגב, לא זזנו מילימטר, אנחנו בעוטף עזה, אנחנו לגמרי שם, ועל זה אנחנו מדברים במיתוג שלנו, על החוסן, שהוא הנושא... אז בואו נעבור באמת, יש לכם שלושה נושאים
שלושה... חוסן, אמונה וחינוך. כן, נכון. מה המשמעויות של שלושת הלוגויים האלה, נקרא להם? או ערכים, שלושת הערכים המרכזיים כן. שלנו. אנחנו בעצם, קודם כל, מכללה לחינוך. אנחנו מוסד שמכשיר גננות, מורות ומורים. דבר שני, אנחנו מכללה דתית לחינוך, וזאת האמונה. אנחנו אנשים עם אמונה, כל המכללה שלנו בנויה על אמונה. אבל מה שבסוף מייחד אותנו יותר מהכל, זה העיסוק שלנו בנושא החוסן. אנחנו הנפנו את דגל החוסן במערכת החינוך, אנחנו הפכנו להיות כתובת ארצית בהקשר הזה, כולם פונים אלינו כדי לשמוע את הרעיונות ולקבל את הידע, ואנחנו באמת מפיצים את התורה שנקראת פדגוגיה של חוסן, שאומרת שיש לנשות ואנשי חינוך תפקיד, בפיתוח וחיזוק החוסן של תלמידות ותלמידים. בוא תסביר לנו מה שאתה אומר, אתה אומר, אמרת חוסן עכשיו 5 פעמים. מה זה חוסן? חוסן זה מה שאין לילדים בשנה האחרונה של הקורונה. נכון, אז הנה, אנחנו... הנה דוגמה לקט רק לא ביבי, מה לא? אז רגע, אנחנו... את מבינה מה קרה? לפעמים... אנחנו צריכים ללכת למה שכן. מהשלילה... תבין את המקה, כן, אז אנחנו באמת, לא, אין בעיה. אנחנו באמת התחלנו עם החוסן עוד לפני הקורונה, אבל באמת הוא נהפך להיות מאוד מאוד רלוונטי. החוסן מבחינתנו זה משאב נפשי שמאפשר לך התמודדות. התמודדות עם משברים אישיים, התמודדות עם משברים אזוריים, גלובליים, וגם את היכולת לחלום בגדול, להציב מטרות ולהשיג אותם. והטענה שלנו היא שלמערכת החינוך יש תפקיד מאוד מרכזי בהעצמת החוסן של התלמידות והתלמידים. איזה ציון אתה נותן למערכת החינוך שלנו היום? על התפקוד בתקופת הקורונה? כן. תלוי למי. אני חושב שהמורים עושים באמת את כל מה שהם יכולים. אני חושב שקבלת ההחלטות אי שם למעלה לגבי מערכת החינוך כושלת. מזעזעת, מזעזעת. כימה? מהרבה סיבות. א', אני חושב שלא מספיק לקחו את החינוך כערך עליון. פתחו הרבה מאוד דברים לפני מערכת החינוך. אני חושב שהיום התקציב של החינוך הוא הכי גבוה בישראל יותר מהביטחון. זה רק נכון. מה שמראה לך, שכסף זה לא פתרון כסף להכל. כסף זה לא הפתרון, נכון. אולי הכל מתחיל בבית. הבת שלי... אולי חינוך מתחיל בבית. הבת שלי בכיתה ח', הבת שלי בכיתה כן. ח', אני חושב שבבית אנחנו מחנכים אותה לא רע, אבל היא מתה לחזור לבית ספר, היא יושבת, היא מתחילת שנה ועד היום. מבין שעוד יום שזה יורח עד יולי. כן, שנת הלימודים. כן. אבל גם עושים איזשהו פלאי כזה. מה זה יורח עד יולי והמורים לא מחויבים לבוא, ואתה לא מחויב ללמוד, והם לא מחויבים. די עם זה, ויש חיסונים, לא אמרת כבר שעה. שעה לא אמרת שיש חיסונים. שעה. התחסנת? שעה, כן. התחסנת? בהחלט. בואו נגיד שלושתנו ביחד, משפט אחרון, בואו נודה לביבי, המנהיג העליון, על החיסונים. תראי, ביבי, תודה על החיסונים. יפה. אוקיי, אז אני יכול להגיד ככה, על החיסונים... תראי, אני זה ביחד, אבל שטיות. אוקיי, על החיסונים... עכשיו זה בצחוק, אל תקחו את זה ברצינות. על החיסונים, תודה, וגם אם ביבי טוב או לא, זה לא הנושא שלי, אבל אני חושב שלגבי מערכת החינוך, היו יכולים לקבל החלטות טובות יותר. קיצור, אתה קורא לאנשים לבוא, ללמוד. ביום שלישי הבא. כ"ה באדר, 9 במרץ, יש לנו יום פתוח להרשמה לקראת שנה הבאה. יש לנו גידול ממשי במספר הסטודנטים באיכות שלהם. אני יכולה לתת לך, רגע, עוד טיפ אחד קטן, אני היום בקטע של טיפים, ממש עוד אתה. מעולה, אני קונה. מיתוג לבד אינו מספיק. כדי להביא את האנשים, יש פה ערוץ 20. תפרסמו, זה הקהל שלכם. זה נכון. זה הקהל שלכם. ברגע לא הייתי מקבל אותה. זה הקהל שלכם. תודה רבה לך, חיים שקד. תודה לכם. נכון. נירה שניידרמן. אני לא אבוא יותר, אני מתנצלת. אני להפך, אני שמח, אני שהיית מעולה, תודה רבה לך. אפילו אבא שלך סימס לי, אמר לי שהיית מצוינת, הזמין אותי לקוסקוס גם בלעדייך. תודה רבה לך, אדון שניידרמן. לשם שינוי היה פה כיף, תודה. תודה רבה לצופים, תודה. לשם שינוי, יום מבט היום. טוב, אני מפנה. אראל סגל, ערב טוב. ערב טוב, שמעון. קח את השידור. תודה רבה, וערב טוב. ופורים שמח בירושלים. לכם בתל אביב פחות. אני רואה את הפנים הגמומיות.